בשמחת תורה בשביעי לאוקטובר, בסביבות השעה 6:30 בבוקר, בדרך חזור מאיזשהו אירוע, מתחילים לשמוע אזעקות. אזעקות אינטנסיביות, מתחילים להבין שיש פה משהו שהוא לא תקין. אחרי כמה דקות מגיע המיניבוס לכיוון התחנה, עם סימני כלים, חלונות מנופצים. בתוך המיניבוס הזה נמצא מספר נפגעים, ופה אנחנו מתחילים להבין שיש לנו משהו שהוא מעבר לטילים האלה, מעבר לאזעקות האלה. אנחנו יוצאים לקריאה ראשונה, לכיוון נתיבות. בדרך לנתיבות אנחנו מקבלים עדכון מהמוקד. שימו לב שעל הציר הזה שאתם נוסעים, יש רכב לבן שיורה באנשים. שימו לב דיווח על אדון וטנדר לבן שמבצע ירי בצומת, צומת נתיבות. אנחנו בעצם מגיעים ראשונים על הציר הזה, ואנחנו צריכים להתמודד פה עם זירות, עם טיפול של פצועים, עוברים לאיזשהו ניידת של מג"ב וניידות של משטרה, ושם אנחנו מקבלים פצועים. 105 לכיוון צומת גבילה, 263 מקום, 3 פצועים גירויים. העביר לאמבולנס איזה 3 פצועים, 2 אזרחים וחייל, 3 במצב קשה, ופתאום מצבע אדום. ולפתע, בום אחד גדול. יש לנו נפילה עשרות מטרים לידינו, ואז אנחנו שומעים את הרסיסים עפים מעלינו, ומשם התחלנו את הפינוי. תוך כדי הפינוי, עוד אזעקות ועוד נפילות לידינו. מגיעים לבית החולים, שם אני מצליח לענות לטלפון שלי, ואז אני רואה שיחה מדביר, שהוא בעצם שואל על המצב, ואז אני שולח לו הקלטה על המצב שהוא חמור. דביר, המצב קשה מאוד. קטסטרופה, אחי. יצאנו מאזור ירי, השם ישמור, 2 נפילות לידינו. פינינו שוטרים פצועים. זה לא מפסיק, זה לא מפסיק, אחי. לא פצועים וגם לא אזעקות. דבר ראשון, עניתי לו על ההודעה שאני אוהב אותו וגאה בו הכי בעולם. וההודעה הבאה הייתה, אני בא דרומה. בעצם עולה לאטן במקומו שיוכל להתאושש כמה שעות ו... לחזור לעשות את המשמרות, ואז מלך הגיע לעשות איתי את המשמרת, וישר מתחילים לצאת לנסיעות. אנחנו מקבלים ויזה על מחנה אורים, מדווח על 50 פצועים, ואנחנו מבינים שאנחנו בעצם על ילד טיפול נמרץ הראשונה במקום. פשוט התחיל איזשהו רצף שלא נגמר, שאתה כל הזמן במחשבה שאתה בא להציל חיים, וזה פשוט היה לקבל הרוגים בלי סוף, ואז מוצאים אותנו לאזרח, לפצוע ירי, שחטף כדור בראש, ואני חושב שזה הפעם הראשונה שממש ממש פחדתי. הם היו עלינו. זה הקולות ירי, צרורות שהם לא שפויים. ובדרך אתה מרדים ומנשים את הפצוע שלך, ועושה לו אירועים, ונותן את כל התרופות, ובעיקר עושה... טיפול מציל חיים בשביל לקבל את הבשורה שהיא, אני חושב שאף אחד מאיתנו לא האמין, אבל שאחרי 5 ימים הפצוע הזה פתח עיניים, וזה פצוע שחטף כדור בראש, כמעט 24 שעות של משמרת, שזה התחיל בגלל שהחבר הכי טוב שלי שלח לי הודעה, ובין אם היו מקפיצים אותי ובין אם לא, זה היה לי ברור שההודעה הבאה זה אני בדרומה. וזה באמת באמת אולי היה הדבר הכי, שהכי מעודד, בתוך אותו סיטואציה, זה שהאופטימיות שהייתה בשביל אוקטובר שהכל היה שחור, זה החבר'ה שלבשו את המדים האלה, וזה היה מטורף. זה המשפחה שלי. כשאני נמצא בצפון, אני אבחר להגיע דרומה, ואני אבחר להגיע לרעת כל פעם מחדש, כי זה האנשים שעובדים פה.